קרניבורים יקרים, מה העניינים? אני כאן עם עלה, הוא הכין לי משהו מטורף, זה נקרא פוחרה, נכון? פוחרה זה בעצם קד חרס שבתוכו יש תבשיל, והתבשיל עצמו, שמת לנו פה כבש, נכון? נכון, זה כתף כבש, עם ירקות. כתף כבש, עם ירקות שיש פה טעם עשיר, זה כל החרס הזה מתבשל לאיתו באזור 4-5 שעות מתחת לגריל פחמים, רגיל. ככה עושים את זה, זה מגיע מהמטבח הערבי, והיום נאכל את זה. טוב, אני אתחיל לתפעל את העניינים. בבקשה. עלה הסביר לי איך לעשות את זה. פה, דרך אגב, חותמים את זה עם קמח ומים, וסוגרים אותו, וככה זה שומר על הכל. עכשיו נפתח את זה. זה עבודה. כן. וואי. זה ריח טוב מאוד, אה? זה ריח. מרגישים את הריח ואת הטעם של הכבש. אנחנו ננסה להצליח פה. נו, עלה, איך? מדהים. איזה כיף, איזה ריח, וואי. תקשיבו, אתה יודע, אני מרוקאי. כן. מזכיר לי את התבשיל של ראש השנה של המרוקאים, הריח מדהים. נכון. יש פה תפוחי אדמה, אני רואה, יש פה בשר, כבש מטורף. כתף. כתף, נכון. כבש, כן. תבלינים. תבלינים, מה שמת פה? שמנו פה מלח פלפל, שמנו פה פלפל אנגלי, וכמובן אגוז מוסקט. תקשיבו, הריח פה מטריף. אשתו של עלה הכינה פה אורז, גם על ציר עוף, נכון? כן. ציר עוף, ועכשיו עלה הצלחת לנו את המנה המטורפת הזו, שאני אישית אומר, וואו, לא אכלתי דבר כזה בחיים, רק ראיתי דברים ששלחו לי. אני אוכל, אתה תסביר לי קצת על מה שאני אוכל פה מעבר למה שאנחנו הסברנו. טוב, זה כמובן החרסינה הזאת שהשתמשנו בה, הפוחרה. בעצם פוחרה פשוטה, שמשייפים אותה עם שומן של כבש ומכניסים לתוך תנור עצים. וזה בעצם תהליך שמכשיר אותה לבישול. ואז מתחילים לבשל אותה. קודם כל מבשלים ירקות, שופכים את הכל. ומשם היא מקבלת את הטעמים של הירקות והשומן. ומתחילים לעבוד איתה בעצם. כל פעם שעובדים איתה, היא עוגרת טעמים בתוכה. בגלל זה אמרת לי מקודם, לפני שצילמנו, כן. שאתה לא מנקה אותה עכשיו עם סקוטש וזה, אתה לא מנקה אותה. לא, אסור, אסור, ממש. אתה שם קצת חומץ, מלח ומים ותובל אותה. וכמה שנים יש לך את זה? 15. תקשיבו, 15 שנה, וזה עוד פעם טעמים כמו של הפעם הראשונה שהכנת בזה. בדיוק, כן. זה מדהים. זה ממש הרפתקה, זה הולך איתך קדימה. כן, נכון. ומחזיר אותך אחורה. בדיוק. זה כל הקטע של הדבר הזה, שהוא הדבר הכי אותנטי שיש. אין מילים, באמת. תקשיב, אני רואה פה גם את תפוחי האדמה. טעם שונה, יש איזה טעם שונה. מקבלים את הטעם. כל התבשיל, כל הכבש משתלט על התפוח אדמה, ממש ככה. ממש ככה, בדיוק. חברים, תודה רבה לעלה. תמצאו איזה קד חרס, תעשו כזה דבר, אתם תברכו את עלה ואותי ביחד. עלה, תודה רבה אחי.